נו, הנה. נסבי, כל הכבוד. סטטריקס נתרגילים. אני לא מבינה איך אתה תמיד מצליח את כולם. חייבת להוציא הערכת זמן. אתה חייבת להוציא הערכת זמן. אולי אנחנו פשוט צריכים ללמוד קצת יותר ביחד. כן. לפחות איתך אני מצליחה שנתרגילים. לבד אני בקושי מצליחה לפתוח את הספר. לא, כאילו, התכוונתי אולי נוכל לבלות קצת יותר זמן בכללי. בכללי? כן, כאילו, אנחנו יכולים לבלות... לא רק שאנחנו רק... דקה, סליחה, זו פשיטה, מרכזת סניפשי בכנפיים של קרמבו, אני חייבת לענות לה. היי, נטע. נטע, תירגעי, עכשיו 3:45, אני לא מאחרת לשום מקום. מה 4:45? שיט, שכחתי לשנות השעון. טוב, בסדר. טוב, אני 10 דקות מהסניף, אני עוד שנייה הבאה. טוב, יא, ביי. אני ממש מצטערת. מה אמרת? טוב, אני פשוט... אני חייבת ללכת, ממש סליחה, אני פשוט... צריכים אותי בסניף. נתראה מחר בשיעור מתמטיקה, אוקיי? ותשמור לי מקום לך. הלו? היי, מה, התגעגעת? כן. הנה, אני רואה אותו. סבא, איפה זה? אוקיי. 5 דקות אני שם. אני פה, איפה את? הנה, אני רואה אותה. וואי, ממש ממש, תודה, ממש ממש הצלת אותי. אני יכולה אותך שנייה? כן. תקשיב, אולי תחכה לי ואז אחרי הפעולה נמשיך ללמוד? אוקיי, תודה. סבבה. רוני, מתי מסתיים את הפעילות היום? בגלל שזו פעילות ראשונה שלו, אז אתה יכול לאסוף אותה קצת יותר מוקדם, אבל בעיקרון ב7. בסדר גמור. אז אליה, אנחנו נאסוף אותך היום ב6:30, בסדר? זה עוד 60 דקות מעכשיו. אנחנו צריכים להשלים עוד כמה טפסים לגבי ההרשמה והמחנה קיץ. בוא אליה, בוא איתנו. נסתובב ואולי נפגוש חברים. הנה, אליה, בוא, תכיר חבר חדש. היי, תפסי! בום, תן לי רק לסעום, ברבי אלבום, נקשיב את החלום. הנה זה קורה, הנה זה קורה, מול העיניים יהיה מה שיהיה, אפילו כשכבד על הכתפיים. וזה בכלל לא משנה, לא לא משנה, דברים טובים בדרך, אני לא משתנה. ימינה, אחורה קדימה, למטה גדלתי, עליתי למעלה. כמה עשיתי, נשאר עוד הרבה, שלא ייגמר, אני מקווה, רואה, היום זה קורה, על גג העולם אני לא משתנה. כל מה שהרסתם היום אני בונה, כל מה שסיפרתם אני לא קונה. רוצה מהבית, יוצא, יש מלא דלק, אני לא חונה. נוסע מהר, הפעלתי מונה, נותן חיוך לכל מי ששונא. הופעות, מצלמות, כתבות, עזוב את הבולשיט, תן לי לחיות. חי את הרגע בלי הזיות, זנב לשועלים, ראש לאריות. עושה תמונות עם אנשים ברחובות, הורים שמבקשים לילדים פה חתימות, אמרו